ערב טוב לכולן, יום רביעי בערב, לילה של ה' טבת, אנחנו כבר ב-ה' טבת, דיד הנוצח, זה היה הנושא של השיעור שלנו. אצלנו הניצחון, ניגונים של ניצחון ושל גבורה. בואו נתחיל עם דיד הנוצח. הניגון, דידן נצח, הם בעצם מהגמרא. בגמרא, במדרש, מביאים סיפור שמשתמשים בו בלימוד חסידות לקראת ימים נוראים, לקראת חג סוכות. כתוב שכשמישהו נכנס לדין, לדיון, והוא יוצא, אנחנו לא יודעים מי ניצח, אבל כשרואים מי שיוצא עם ענף ביד, עם עלים ירוקים ביד, כלומר, ככה הם היו יוצאים עם זרי דפנה, מה שנקרא, כן? זר של דפנה. מי שיצא עם עלים ביד, סימן שאצלו הניצחון, דידן נצח, אצלם או אצלנו הניצחון. חכמים אומרים שבחג סוכות, שאנחנו יוצאים עם הלולב ביד, אנחנו מודיעים שאצלנו הניצחון, דידן נצח. אז אמר שזה הנחמד, כתבו אותו על המילים של דידן נצח, על הניצחון של הספרים. מה זה הניצחון של הספרים? היה סיפור לא נעים בישיבה. בבית המדרש הראשי של חב"ד, הסיפור שלא נעים היה שמישהו טען שהספרים שלו, היה מישהו מהמשפחה של שניאורסון שהחליט שהספרים שייכים לו, והוא התחיל למכור ספרים מתוך הספרייה של לובביץ', שהוא התחיל למכור ספרים, אמר זה שלי, אני רוצה כסף, אני צריך, זקוק לכסף, והתחיל למכור. לא רק ספרים שלמים, לפעמים גם דפים מתוך ספר, פרק דפים, זה היה סיפור מאוד מאוד עצוב. לא את הכל אפשר להחזיר לקדמותו. ואז היה תביעה לערכאות של ארצות הברית לעצור את מה שקורה שם, ויצאו עם סדרה של משפטים, וזה לקח המון זמן. בה' טבת, הרי במה שזה זמן מסוגל, אני זוכרת שכשהיינו צעירים בצפת באותה שנה, זה היה תשמ"ז, יצאו למירון, הרבי אמר שזה יום מסוגל, זה יום של עת רצון מאוד גדולה, זה היה ד' בטבת, ואנחנו הלכנו למירון עם אוטובוס שלם של נשים וילדים, והיינו במירון והתפללנו והרגשנו שמשיח מגיע באותו יום, זה היה ברור לנו, ברור מעל כל ספק שמשיח מגיע. כשחזרנו הביתה, הילדים בכו, אמרו רגע, ומשיח עוד לא בא, ממש, הם בכו. ואז למחרת היה דיד הנוצח, היה ה' טבת, ויצא פסק דין בארצות הברית שאגודת החסידים ניצחה, שהספרים שייכים, לא רק הספרים, גם הריב"א הקודם היה שייך לחסידים. זה מספרים על ה... בוא נשאיר את זה. אחד המשפטים שעזר לנצח במשפט הספרים היה של הרבנית חיימושקה, עליה שלום. שאלו אותה במשפט, כשראיינו אותה, האם האבא או הספרים למי הם שייכים? אז היא אמרה שגם האבא וגם הספרים שייכים לחסידים. לא רק שהספרים שייכים לכל החסידים, אפילו האבא עצמו, כלומר הרבי הקודם, הרבי רייץ. יש שיר שכתבו על הרבנית. מותו של הרבי מוהם שדואגת בכל מאודה, שרית של צניעות, מעולם מלא
וכל שעשתה לא נודע. גם הרבים וגם הספרים שייכים כמובן להודת חסידים, ביקשה שניות קשורים, כי אנו לא כמו ילדים. וזרוך חופה של הרבי תמיד עודדה, כמו הם שדואגת בכל מעודה, שרלית של צניות בכל שעשתה לא נודע. רק את החלק עוד פעם. גם הרבי וגם הספרים שייכים כמובן להדת חסידים, בקשריות וקשורים, כי אנו לא כמו ילדים. טירה-לה-לה-לה-לה, טירה-לה-לה-לה-לה, טירה-לה-לה-לה. בכל שעשתה לא נודע. אז חלק בזכות האמירה שלה, באמת שגם הרבי וגם הספרים שייכים לחסידים, שהחב"ד ניצחו במשפט, והכל הספרים חזרו לרשותם של אגודת חסידי חב"ד, כלומר ל-770 ולחסידים עצמם, וחוגגים את זה, החסידים חוגגים את זה. עכשיו, קישרנו בין זה לבין פרשת השבוע. גם בפרשת השבוע, יש לנו גבורה יהודית מאוד מעניינת של יהודה, שאומרים שהוא רכה עם הרגל על הרצפה, והמלך נפל מהכיסא שלו, מרוב העוצמה. הם היו גיבורים כל כך גדולים, השבטים. והוא היה מוכן למלחמה, הוא אמר, אני ארוג את כולם. אם אתם לא מקבלת דעתי, ואני ניגשתי ודיברתי יפה, אני ארוג את כולם, לא מפחד. אני הבטחתי לאבא שאני מחזיר את בנימין הביתה. ואנחנו מתוודעים ליוסף, שמעתי בשם הרבי מאישביץ, שזה שיוסף מתוודע אל השבטים, זה כבר מעין גילוי משיח, מעין הגילוי לעתיד לבוא, לגאולה השלמה, כי בעצם המציאות הייתה שהכל היה טוב, רק אנחנו לא ראינו את זה, האחים כל כך דאגו, המצב היה נראה אבוד, בלתי הפיך, היה נראה שאין מוצא מתוך הסבך הזה, ופתאום יוסף אומר, אני יוסף, יוסף אומר, אני יוסף, אז הכל נפטר, כל הבעיות נפטרות, וברור שככה תהיה בגאולה. אנחנו עומדים שאנחנו לא יודעים מה יהיה, והמצב בלתי הפיך, ואנחנו לא יודעים, ופתאום תבוא הגאולה, והכל יהיה ברור, הכל יהיה פשוט. אז בזכות הגבורה הזאת של יהודה וזה שיוסף מתוודע לאחים, יש ניגון מאוד יפה. אני עדיין לא יודעת אם יש לו מקור או אין לו מקור. בתלמודי תורה שרים עם הילדים עוד יוסף חי, מלך במצרים. יש לו שני בנים, מנשה ואפרים. עוד יוסף חי, מלך במצרים. יש לו שני בנים, מנשה ואפרים. עוד יוסף חי, מלך במצרים. יש לו שני בנים, מנשה ואפרים. אם יש בזה משהו או אין, אבל יש לנו בפרשה את שרח בת אשר, שאומרים שהיא אחת הנשים שנכנסה חיה לגן עדן. האישה התקועית, החכמה, אומרים שזאת הייתה היא. שרח בת אשר מתקופה של האבות שירדו למצרים, ועד תקופה שיצאו ממצרים, ועד תקופה שהיו בארץ ישראל. היא זכתה לזה בזכות זה שהיא בישרה ליעקב שיוסף חי. אומרים שאם היו מספרים לו בבת אחת, אולי הוא לא היה מחזיק מעמד. הוא היה כבר בין 130, והיא לאט לאט, היא נגנה בנבל, הכינור של אז, היא נגנה לו, והיא שחילה את המילים שיוסף חי, הוא מלך במצרים, יש לו שני בנים, יש לו אפרים, כך אומר המדרש, ופתאום הוא קלט מה שהיא שרה, ואז מרוב שמחה הוא ברך אותה, ומהברכה הזאת היא המשיכה לחיות, כנראה עד היום היא בגן עדן, בהיכל של הנשים הצדקניות. מעניין שלשלמה קרלבך, יש ניגון שמאוד דומה, השאלה מאיפה זה הגיע, אם אחד מושפע מהשני, אני לא יודעת. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל
ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עוד דבינו חי, עוד דבינו חי, עוד דבינו, עוד דבינו, עוד דבינו חי, עוד דבינו חי, עוד דבינו חי, עוד דבינו, עוד דבינו, עוד דבינו חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל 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 חי. נגיע בסוף לעוד דברים של גבורה יהודית. בוא נעשה גבורה אחת יהודית שכן קצת יותר ככה עמוק ואיטי. מספרים, לפני שעשה כל מיני מרשים, יש לנו הרבה מרשים היום לעשות, מספרים על האחים מסלוויטה, אלה שהיה להם את בית הדפוס המפורסם של סלוויטה, שהדפיסו שם את התניה. היה איזו עלילה מרושעת שמישהו העליל עליהם עלילת חינם, והם, לא יודעת אם היו במאסר או לא, במעצר בכל אופן, הם נידונו למלכות. והמלכות של אז היה מאוד לא פשוט, הם עברו בין שורה של חיילים, והחיילים הרביצו להם, וכמה שהלכו יותר מהר, אז הם גמרו את הסיפור יותר מהר. מה שקרה זה שנפלה הכיפה, לאחד מהאחים נפלה הכיפה, והוא חזר כדי להרים אותה, והוא חטף עוד יותר מכות. זה גבורה יהודית מסוג מאוד מיוחד, שהוא חזר להרים את הכיפה שלו. עכשיו אומרים שהם היו, שהם ניגנו את הניגון הזה, שננגן עכשיו ניגון מ"א בספר הניגונים, שזה מה שהם ניגנו בזמן שהם עברו שם בין החיילים, וזה ניגון שמראה את הגבורה היהודית, את העוצמה, עוד בלי, בלי לחזור בשביל הכיפה, אפילו גם סתם ככה. זה מדהים. בואו נעריד את זה קצת, שנוכל להשאיר את זה כמו שכתוב. טרנספוז. ניגון מ"א בספר הניגונים, ניגון לאחים שפירה, הרבנים שפירה, שמדפיסים מסלוויטה, ששרו את הניגון הזה כנראה בזמן שקיבלו מלכות אחרי עלילת שווא שהעלילו עליהם.
עכשיו, בואו נעבור לכמה מרשים. כמה מרשים מעניינים. בואו נתחיל ממרש של ניגון לראש חודש כסלב, זה מרש מאוד ידוע. רגע, מעביר אותו חזרה. כן. כולכם מכירות, עשינו את זה כל כך הרבה, כל חודש כסלב. מרש לראש חודש כסלב נכתב על ידי אחד החסידים לכבוד זה שהרבי העברי. בואו נעשה עוד כמה מרשים מוכרים מאוד. המרש של רבי לויק, כלומר זה במרש, זה ניגון של רבי לויק להקפות. מרש מוכר, ידוע. בואו נעבור למרש מחסידות אחרת. בואו נעבור למרש של בובוב. כולכם מכירות אותו? כתב אותו רבי עזריאל מנדלבאום, מבובוב. עכשיו, את המרש הזה, שאתם כולכם מכירות כמרש הולכה לחופה, הוא בכלל כתב את זה, סיפור מאוד מעניין. הוא היה מאוד מאוד עני, הוא היה עשיר מאוד בניגונים, אבל לא בכסף. מזכיר את הסיפור על רבי מאיר בלייכר מברסלב. אולי נעשה את זה אחר כך. רבי עזריאל מנדלבאום היה כל כך עני שהוא גר באיזו בקתה עלובה, חורבה כזאת. ויום אחד של חורף, כמו היום שיורד גשם, הגשם טפטף בפנים, בתוך הבית גם כן, הוא לא היה לו איך לתקן את כל הסדקים והנזילות של הבית מעט ליפול, והיה לו תינוק קטן, והוא ישב ונדנה את העגלה, את העריסה, וניסה להרדים את התינוק, ותוך כדי נולד לו הניגון הזה. אומרים שכשהחסידים שרים את זה ככה, בקצב לא כל כך מרשי, למרות שזה מרש הובלה לחופה, אפשר לשמוע את הגשם מטפטף. Thank you.
וגם יש לזה אפשרות אצלכם. מלכותי, כל כך יפה. בוא נעבור למרש של מוז'יץ. עוד ניגון יפה. נזכרתי בניגון אחר. יש הרבה ניגונים ששרים בסוף של אחד עודי, שהם גם כן מרשים כאלה. חסידות שמאוד מצטיינת במרשים זה גור, אבל לא בדקתי היום, לא הספקתי לחפש לכם דווקא את אחד המרשים של גור. יש את הסוף של התפילה בימים נוראים. תברכנו, יש היום תברכנו, היום תאמצנו, היום תגדלנו, יש גם כן עוד מרש על זה, לא נורא, נזכר אחר כך. הרבה פעמים שרים על אין קצבה לשנותיך את המרש של נפוליון, בוא נעשה אותו. זוכרות את הסיפור על מרש נפוליון? נפוליון מאוד רצה לתפוס משהו שאדמו"ר הזקן ולא הצליח, אבל החסידים לקחו לנפוליון את המרש, ואולי בזכות זה החסידים, יד החסידים הייתה על העליונה וניצחו את נפוליון. ים פם פם Ay,
מרש צרפתי מתקופה של נפוליאון. בוא ניקח עוד מרש צרפתי שלקחו אותו והפכו אותו להדר והאמונה. זה בעצם המרסלייז, ההמנון של צרפת. בוא נתחיל. צרפתים מפורסמים במרשים, מי שעוד מפורסם במרשים זה הרוסים. אתם מכירים מרשים רוסיים? פתוח יש המון בחב"ד. בואו ניקח מרש די מפורסם, לא זוכרת איך הוא נקרא ברוסית, זה מרש געגועים למולדת. לקחו אותו בתור המנון לשלוחים. דוברות רוסית, יש כאן מישהי, לא, איך קוראים לאומרך שזה ברוסית? לא אומרת טוסקה או משהו כזה, לא זוכרת איך קוראים לו. מה שמעניין על המרשים הרוסיים, המון מרשים הגיעו מהצבא האדום, ושניים מאלה שכתבו המון מרשים לצבא האדום, היו שני אחים יהודים, האחים פוקרס, האחים פוקרס, שכחתי את שמם הפרטי. האחים האלה כתבו המון מרשים לצבא הרוסי. אחד המרשים שהם כתבו היה לקבליירה, לפרשים. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לפרשים, אחד בשם בודנוי, איזה גנרל גדול של החיל הפרשים, בטח היה אכזרי אחד גדול, אבל הוא היללו ושיבחו אותו. כתבו את המרש הזה לכבודו. אני חושבת שכשהרב שם טוב, מי זה היה שישב בכלא ברוסיה, ובזמן שהיה בכלא הוא שמע את המרש, והוא כתב לו מילים. במקום שידברו על לשבח את הפרשים של הצער, הוא הפך את זה שבמקום אנחנו הפרשים של הצער, אנחנו החיילים של האדמור. מארמיה אדמורה. כן, אני לא אקריא את המילים. Na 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 na
לכן נעלם הכל. טוב ששלח לי הודעה. לא יודעת כמה זמן הפסלתם. בואו נתחיל. עוד פעם את המרש הזה? שמעתם אותו או לא שמרתם? מאיפה זה הפסיק ההקלטה? לא שמענו. מה? בואו נתחיל עוד פעם. המרש מארמיה אדמורה, שכתבו האחים פוקרס, שני אחים יהודים שכתבו מרשים לצבא האדום. זה אחד מהם. החסידים, אחד החסידים שישב בכלא, שמע את המרש הזה, מאוד אהב אותו, ושם עליו מילים, במקום אנחנו הקבליירה, אנחנו הפרשים של הצאר, אנחנו החיילים של האדמור. מרש, מארמיה אדמורה, אנחנו החיילים של הרבי. בואו נשמיע לכם משהו נורא מצחיק. מרש מאוד ידוע, שרים אותו על זמירות של שבת. מישהו יודעת מה המקור של השיר המצחיק הזה? למה מצחיק? תכף תשמעו למה זה. זה מרש טורקי של חיל הים של טורקיה. אפשר לשמוע את זה ביוטיוב. בנגינה של תזמורת טורקית עם הפווינג, כאלה אבובים כאלה מצחיקים. זה מרש טורקי. כן. כי יש מרש שבת הזה, הוא לא תימני, חשבתי, ולא מרוקאי ולא כלום. מרש טורקי. בוא נעשה עוד משהו מעניין. בסוף לך דודי, יש כמה מרשים ששרים. אחד שהוא יפרח בימיו צדיק, לא זוכר של איזה חסידות זה, מאיפה זה הגיע. לא יפרח בימיו ששרים של היום הולדת של הרבי, ניסו להכניס גם את זה, לא נכנס, אבל שרים אותו על אחד עודי. na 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 na
עוד אחד ששרים בסוף לחדודי. אוקיי. אני חושבת שזה מוז'יץ. עוד אחד נוסף, אם אני אצליח להיזכר בו. לא זוכרת. מאוד דומה לזה. לא זוכרת אותו, אבל זה מאוד דומה. אם אני אזכר. לא נורא. בוא נראה מה עוד רשמתי לי שכדאי. אוקיי. ניגון שהוא כנראה של מוניש חזן מצ'ורטקוב. היו שומעים את זה אצלנו על שיר המעלות. של אורבנים. התחלנו לעשות את, את כל המרשים שרשומים רשמית בתוך ספר הניגונים. בואו ניקח אחד מהספר של ריפקין. יש כאן מרש אחד חמוד מקובליץ'. בואו נמצא אותו. ניגון ההפתעה. איפה המרש? ניגון ניצחון. אוקיי, בואו נקרא אותו.
הגר הקובליץ', שכתובה בספר של אליהו ריפקין. ניגון קפה בספר הזה. בוא נעבור לספר הניגונים, בוא נראה מה יש לו להציע לנו. יש כמה וכמה מרשים בחב"ד. בסוף הקרח, תמיד, אחרי הניגונים לשבת ויום טוב, הניגונים להתוועדות, הניגונים לשמחה, הניגונים לריקוד, הוא מביא כמה מרשים. בואו נראה מה הוא הביא. מרש נפוליאון כבר עשינו. אוקיי, גם זה אחד מאוד מוכר בחב"ד. נעשה כמו שכתוב, כי אני מתבלבלתי. אוקיי, רגע. כאן ההתחלה מוכרת, ההמשך לא כל כך. מרש, אחד המרשים שנכנסו לחב"ד. אמרנו שיש חסידויות אחרות עם הרבה יותר מרשים. הנה, מרש ביסמרק. יש אומרים שזה היה מרש נפוליאון, ולא הקודם, זה מרש ביסמרק. Thank you.
ג'וש ביסמרק. הופה, זמנו לנו כמעט תם. בוא נראה אם יש כאן משהו חשוב. אם לא, אני רוצה שנעשה משהו שמאוד קשור לגבורה יהודית. הבטחנו לדבר על גבורה יהודית. שבוע הבא... לא נורא, אלה יחכו לפעם אחרת. יש לנו ניגון מאוד חשוב שנהפך להמנון של הגבורה היהודית בזמן השואה. שבוע הבא, יום שלישי, זה יום יום הזיכרון ליום הקדיש הכללי, לפי הרבנות. בואו אנחנו נעשה את אחד ההמנונים. אז קודם כל נספר סיפורים של גבורה, יש המון סיפורים של גבורה שקשורים גם עם ניגון, שיהודים שרו ניגון עד הרגע האחרון, ניגונים של אדון עולם, היום מישהו שאל, תלמידי ישיבה שהלכו, ידעו שזה הסוף שלהם והלכו עם ניגון. היו גם סיפורים שנגמרו בטוב, כמשל על דוד ורדיגר מספרים, אבא של מרדכי בן דוד, כשהוא ידע שזה המסע האחרון, אז הוא התחיל לשיר, ושמעו את קולו, והגרמנים החליטו שאי אפשר להרוג כישרון כזה, והשאיר אותו בחיים. אז היו גם סיפורים בכיוון הזה. אבל אנחנו רוצים לספר את הסיפור של רבי עזריאל פסטאג, נגן של מוז'יץ, נגן החסר של מוז'יץ, שהלחין ניגון כנראה עוד לפני המלחמה, כי זה שזה התפשט על כל כך הרבה קהילות מישראל, כנראה שהוא כבר ידוע קודם. אבל אולי הריבי עוד לא ידע אותו, כי האגדה מספרת שהוא ברכבת שר את הניגון, וביקש מי יכול להביא את הניגון הזה לרבי. הרבי היה כבר בארצות הברית, ושני בחורים קפצו מהרכבת להסתכן להביא את הניגון אל הרבי. אחד מהם נרג על המקום, והשני הצליח בדרך חתחתים, בדרך לא דרך, להגיע עד לרבי. והרבי שר את זה ביום כיפור או משהו כזה, ומאוד התרגש. גם הרבי מלובביץ' מאוד אהב את הניגון הזה. אמר שזה ניגון של מסירות נפש, ששומעים בזה. אפשר לחפש את השיחה של הרבי על זה. עם האגדה בדיוק כמו שנאמרה או לא, לא משנה. כמו שדדי בן עמי זכרונו לברכה אהב להגיד, תשמעו את השקשוק של הרכבת תוך כדי הניגון. שהיא בביאת המשיח.
יש עוד המון ניגונים שאפשר לעשות, המון מרשים שלא הגענו אליהם, אבל צריך שיהיה גם משהו בגוון אחר. עוד על גבורה יהודית, יש לנו את הניגון מרוסיה, שהיו שרים היהודים שם במסירות נפש, במחתרת. נהם ביוסיה אני כהבו, הנייב יר יהוני כהמות, אינני מאמין באיש ואינני מפחד מאיש זולת אלוקים לבדו. נהיה ביוסיה אני כהבו, הנה יבייר יוני כהמו, תול כהבו הנהמו. נת נת נקבו קום יבו נבו איי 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 נדה שרים גם כן במחתרת ברוסיה בשנות ה-60. בסולם המחתר. חי חי זה זה נו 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 חי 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 זה נו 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 sonim am israel chai chai zazanan chai chai zazanan zan afzel hoches al sonim am israel chai חי חי זוזן גרן עוד הרי, אנשים ילכו כולם ילכו לעזאזל כל הגויים. חי חי זוזן גרן עוד הרי, חי חי פרילך זו בעיד הזין, אף צל הוחס, אף צל הוחס, להכעיס את כל הדויים, עם ישראל חי. אף צל הוחס, עם ישראל, עם ישראל חי. חי חי זוזן גרן עוד הרי, חי חי פרילך זו בעיד הזין, אף צל הוחס, אלה סונים, עם ישראל חי. חי חי זזן ימן הנרן חי חי פרילך זו בעידן זן אף צל הוחס עם ישראל עם ישראל חי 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 זזן ימן הנרן חי חי פרילך זו בעידן זן אף צל הוחס עם ישראל על לסונים עם ישראל חי וזה נגמור להיום, ונתראה בעזרת השם בשבוע הבא.